דודו, דודו זר, מה נשמע? לא, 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 אני באמצע צילומים, זה דחוף? וואו, גזעי לגמרי, מגניב, מגניב, גזעי לגמרי, גזעי לגמרי, חוזרת, ביי. אתה לא מאמין, דודו זר התקשר אליי עכשיו, יש לנו ביזנס מיטינג ואני חייבת לרוץ, אפשר לסיים את הצילומים יותר מהר? אבל דרך אגב, קובי, נתתי לך את הקסטה החדשה שלי. קסטה? כל על העצים הכי גדולים, גיבור גדול, לא עובדת בשביל אף אחד. אהבתי אותך אז, מריונטה, מדיה. רק מתוך שנה, תל אביב לביירות. רמי קליינשטיין ניגן פה גם. אה, סליחה, אוקיי, קח לך. בולינג. בולינג. אז איפה היינו? אקשן. היי, אתה גיבור גדול. איפה מקרינים את זה בחינוכית? בפייסבוק. במה? פייסבוק. זה בטח משהו קצת כמו אולי טלטקסט? לא, זה פייסבוק. אה, טוב, מעולה. אני מאכפת לי, אני לא עובדת בשביל אף אחד. פייסבוק. לך תחיה שם. אוקיי, אני חי שם. שמתי לב.